פיניתם לנו את הזמן. כל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם ומלואו. משפחת ויינברג היקרה, אנא, קבלו את השתתפותנו ותנחומינו הכנים עם אובדנכם הכבד, עם פטירתה ללא העץ של רות, זיכרונה לברכה. ברצוננו להודות לכם מעומק הלב על ההחלטה האצילית שנתקבלה ברגעים הקשים ביותר. גם בעת זו נתתם לצדכם לצרתם של אחרים ואפשרתם הצלת חיים. גם כשאתם כבר פניתם ואנחנו עושים בכל מקרה פנייה, רגע הבקשה לתרומה הוא קשה. בשיחה עמכם מצאנו משפחה אמיצה שהתמודדה באצילות נפש נדירה עם האובדן הקשה, והייתה לה את היכולת והכוח להעניק חיים לאנשים אחרים. נדיבות לבכם הצילה ושיפרה את איכות חייהם של החולים ומשפחותיהם, ועל כך אנו מודים. החלטתכם לתרום הינה הנעלה במעשים, שנאמר, כל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם ומלואו. אין מתנה גדולה כמתנת חיים, ועלה תבורכו. מי ייתן ומעשיכם ישמשו כמופת. אז אמא הצילה חיים של 4 אנשים, ריאות לאישה בת 55, כבד לאישה בת כבד לאישה בת 61, כליה לאישה בת 30 ועוד כליה לאישה בת 50. כבד וריאות היו אצלנו בבית החולים, כליה אחת בהדסה וכליה שנייה בשיבא. החולים האלה כרגע עדיין נמצאים בטיפול נמרץ, אבל הם הולכים ומשתפרים. משתלי הכליות כבר במחלקות, והם מרגישים טוב, והשתל עובד, והם מפרישים שתל. זה מטעם המרכז הלאומי להשתלות. משפחת ויינברג היקרה, אנו במרכז הלאומי להשתלות שבמשרד הבריאות מוכירים ומעריכים את החלטתכם האצילית לתרום איברים מיקירכם שאיננו. קשה לאדם מבחוץ להבין מהיכן שאבתם כוח לקבל החלטה כל כך משמעותית, שסמוך לקבלת ההודעה על מותו של יקירכם. כיצד בשעה קשה ביותר בחייכם הצלחתם לחשוב על נתינה ועל הצלת חיים של אחרים. בזכותכם מאות חולים בישראל קיבלו חיים חדשים. בזכותכם אלפי בני משפחה וחברים של החולים שהושתלו קיבלו את יקירם במתנה. אין זכות גדולה יותר מאשר הצלת חיים, ואתם זכיתם בה. לאות הוקרה אנחנו מבקשים להעניק לכם את סמל הצלת החיים. אם אתה רואה, זה אותו סמל שמופיע על עדי. ופה יש עסקית שכתוב במותה הציל החיים. את הסמל הזה בעצם, מי שהגה את הרעיון זה משפחת גילאור.
גילאור הם ההורים של עומרי. עומרי היה ילד בן 12, שהוא שיחק עם החברים שלו בערימת חול, ולצערנו הוא פשוט מאוד נגבר תחת ערימת החול. קבעו את מותו ומשפחה הצילה חיים. סמל מתנת חיים יגביר את המודעות ואת הערכה לנפטרים התורמים. בדרך זו ידעו אנשים רבים יותר על התרומה, יעריכו את המעשה, ואולי יצטרפו למשפחות החתומים על כרטיס אדי. עד עכשיו אני קשקשתי כל הזמן עכשיו.